ברוכים הבאים לעוד סרטון. היום אנחנו בגוגל דרייב. היום אנחנו נראה את פקודות הקסם. זה חוסך לנו את ההגעה לנקודות למעלה ובחירה בגוגל דרייב ואז להיכנס לחדש ולבחור את מה שרוצים. זה חוסך לנו את כל התהליך הזה. ברגע שתתרגלו לעבוד בדרך שאני אראה לכם, זה יהיה לכם הכי פשוט ונוח בעולם. אז כרגע אני כאן בתוך הדפדפן. לא משנה באיזה אתר אני נמצאת. אנחנו עוברים למעלה לשורת הכתובות, לוחצים ופשוט מקלידים את סוג הקובץ שאותו אנחנו רוצים ליצור. בואו נגיד שאנחנו רוצים לעשות מסמך בגוגל דרייב. אז אנחנו מקלידים doc.new ועושים Enter. והנה קיבלנו בצורה מאוד פשוטה מסמך חדש בגוגל דרייב, כמובן בחשבון שלנו, בחשבון הגוגל שלנו, וכל מה שנכתוב בו יישמר כרגיל לגמרי בגוגל דרייב שלנו. יש לנו בצד את סמל המשתמש, כל אחד עם סמל המשתמש שלו כמובן. זאת פשוט דרך יותר קלה ונוחה ליצור מסמך חדש. ואם אנחנו רוצים לעשות גיליון חדש, אז אנחנו עוברים למעלה לשורת הכתובות וכותבים sheet.new ו-Enter. תראו איזה יופי וכמה זה פשוט ונוח. קיבלנו את הגיליון שלנו. שוב, הכל בגוגל דרייב שלנו, ונוכל למצוא את זה שם. על אותו עיקרון, איך אנחנו יוצרים מצגת. אז אנחנו חוזרים למעלה לשורת הכתובות, לוחצים ומקלידים slide.new ו-Enter. והנה יש לנו מצגת חדשה, ואנחנו יכולים להתחיל לעבוד. אנחנו יכולים לעשות גם סקר שאלון חדש. חוזרים למעלה לשורת הכתובת וכותבים form.new ו-Enter. והנה יש לנו פה טופס שאלון חדש שאנחנו יכולים להתחיל לעבוד עליו וליצור את השאלות שאנחנו רוצים. אנחנו גם יכולים לעשות אתר אינטרנט באותה דרך בדיוק. לחיצה למעלה על שורת הכתובות ואנחנו כותבים site.new ו-Enter. זה המסך שמאפשר לנו לבנות וליצור אתרי אינטרנט דרך גוגל דרייב. חשוב להגיד שזה לא משהו מאוד מאוד מקצועי, כמו שבונים בוורדפרס ודברים כאלה, אבל זאת גם אפשרות שקיימת פה בין היתר. אני אכתוב לכם את הכל מסודר למטה בתיאור. תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.